היי, אני דני, ובסרטון הזה אנחנו הולכים לתרגל נשימה בטנית עמוקה בעזרת כדור הוברמן, כדור מתנפח. אנחנו נדמיין שהכדור הזה הוא כמו הבטן שלנו, שמתנפחת כשאנחנו מכניסים את האוויר, ומתכווסת שוב כשאנחנו מוציאים את האוויר. אוקיי, אז בואו ננסה. אנחנו ננשום דרך האף, נכניס אוויר, ננפח את הבטן כמו הכדור, עכשיו נוציא את האוויר לאט לפי המהירות של הכדור. אז אנחנו עוקבים אחרי הכדור בשביל לדעת באיזה מהירות לנשום פנימה והחוצה. בואו ננסה שוב. מצוין. נעשה עוד כמה פעמים? בואו ננסה. עכשיו הכי לאט. מצוין. נתראה בתרגיל הבא.